לא קרה כלום. כל פרופסור גם דוקטור כידוע לך. יש חידושים שאני לא מכיר. יש תמיד חידושים שאני לא מכיר. שימשיך, אנחנו קיבלנו עכשיו יסודות גם על העבר וגם על הגילוי מחדש של הצפרדע שלכאורה נכחדה וקצת מההווה, וכעת כדי לקבל תמונה קצת יותר רחבה על הצד של הביולוגיה והאקולוגיה, שרי גפני יספר לנו על גולשון שחור גחון, חידושים מהשטח. טוב, אז בוקר טוב לכולם. אני שמח להשתתף ביום העיון הזה. האמת היא שהשתתפתי גם ביום העיון שהיה במכמורת, אז סיפרתי על חפריות. היום נספר על הגולשון, כאשר בשני המקרים זה עבודה שהיא עבודה אקולוגית, זואולוגית, אבל בהחלט מעורב בו גם לא מעורבת גם לא מעט עבודה גנטית, ואורלי בהחלט ייצגה את החלק הזה. אני חושב שהגנטיקה עזרה לנו פה באמת בצורה מאוד מאוד משמעותית, ואנחנו תולים בה הרבה מאוד תקוות גם לעתיד, כולל לענות על שאלות שנשאלו פה בקהל לפני כמה דקות. בכל מקרה, העבודה הזאת היא עבודה שלא מדברת כל כך על הגנטיקה, זה עבודה שבעיקר, או חלק העיקרי שלה, ביצעה בשנה האחרונה דוקטורנטית שלי ושל מיגל ונצס, בשיתוף גם עם אלי גפן, בחורה שהיא חצי ישראלית, חצי גרמניה, והיא עושה את העבודה שלה באוניברסיטת בראונסווייג בגרמניה, והיא בעצם הייתה מאוקטובר שעבר ועד מרץ הנוכחי בחולה, בעמק החולה, בעיקר מה שהיא עשתה זה חיפשה הגולשונים, ובהחלט קיבלה תוצאות יפות. בכל מקרה, אורלי סיפרה לכם כמובן את הסיפור של הגילוי, לכל אחד יש את האספקט שלו. יורם, אני עוד זוכר שבדרך חזרה מהיום הראשון בדרך כבר היה לי טלפון מיורם, כי אמיצור סיפר ליורם ויורם ישר התקשר אליי וכדומה, כי הוא שמע שגילו את הגולשון. אבל יש לזה עוד סיפור יותר מוקדם שאני לא יודע, אולי חלקכם שמע את זה כשדיברתי בעבר, וזה העובדה שבערך שנה לפני שהתגלה הגילוי, לא, זה לא מה שאתה חושב, יורם ואני דגמנו שגרתית, זאת אומרת, אני דגמתי שגרתית בחולה, וכרגיל דיברנו, אז דיברנו גם על הגולשון, ויורם אמר לי, יורם מלכה, שהוא נמצא פה, יורם מלכה אמר לי, שמע, יש לי הרגשה שהוא יושב פה בסבך וצוחק עלינו, ואני, שהייתי רגיל כבר לכל מיני אנשים מכובדים שבאו אליי במהלך השנים, אליי ואל מנדלסון, או אל מנדלסון ואליי, ואמרו, מצאנו, ובדרך כלל התשובה שלנו, למדתי ממנדלסון, היה, מצאת? אז או שתביא תמונה, או שתביא פרט, עד שלא, אתה לא מביא פרט או לא מביא תמונה, אז זה לא. אז זה בדיוק מה שאמרתי ליורם, כשהוא אמר, נראה לי שהוא יושב פה וצוחק עלינו, אמרתי לו, יורם, עד שלא תביא לי פרט עם בטן שחורה ונקודות לבנות, זה לא זה. והוא חושב רגע ואומר לי, אתה יודע מה? תוך שנה אני מביא לך פרט, וזה קרה תוך שנה ו10 ימים. סדר גודל כזה. בכל מקרה, זה היה ב-16 בנובמבר 2011, במהלך פעילות שגרתית. אגב, מאז אותה התערבות שלנו, so called התערבות שלנו, יורם התחיל להסתכל על צפרדעים. ולכן, כשהוא נסע עם המיול באזור בשמורה, בחלק הסגור של השמורה, ליד הסדוק, זה היה יום, אחרי יום גשום, והוא ראה צפרדע מקפצת, אז הוא עצר לראות האם במקרה זה גם זה, ואז הוא באמת ראה שזה אותו הגולשון, והרים לי טלפון ומצאנו, והסיפור הזה סיפרתי אותו כבר בהזדמנויות אחרות, אז אני לא אחזור עליו יותר מדי, ובאמת באותו ערב כבר ידענו שזה הגולשון שחור גחון, אבל בשביל להיות ממש ממש זהירים, אמרתי להם, חבר'ה, תעקבו את הפרסום של זה בעוד 24 שעות, אני אבוא עם המאמר של מנדלסון, נעבור דבר אחרי דבר, ונבדוק ונראה שחס וחלילה לא יהיה פה איזה פלופ. בכל זאת זה דלף, עובדה שהטלפון של יורם הגיע אליי, בכל זאת זה דלף, למחרת בבוקר שחזרנו עם המאמר, כבר היה שם המולה גדולה של תקשורת וכדומה, ואכן הגולשון שחור גחון. אגב, יורם, אלי גפן,
עבדכם הנאמן ודנה מילשטיין מרשות הטבע והגנים. בכל מקרה, מאז שמצאו את הגולשון ב-1940, נעשה מאמץ גדול למצוא פרטים נוספים. יורם, אתה מכיר את כתב היד? מה? זה כתב יד שאני לא, שמי שמכיר את מנדלסון לא יכול לטעות בו, וכתוב פה שלום לך אלימלך. אני מניח שאלימלך היה אז איזשהו מדען מהרשות שהיה, מה? אוקיי, מבית אוסישקן. אז בא אלינו זואולוג ששמו לא משנה, מתחנת חקר ים של האוניברסיטה של פריז. הגוי הזה, לשונו של מנדלסון לחלוטין, חוקר את הצפרדעים ממשפחת הדיסקוגלוסידה, ובא כדי למצוא את הדיסקוגלוסוס דיגריבנטר. שטייניץ ואני מצאנו אותו לפני שנים רבות, אגב, כתוב פה בדרדרה, אוקיי? זה לא בדיוק המקום זה קצת שונה מהמקום שבו אנחנו יודעים שזה היה, על החוף המזרחי של החולה, אבל זה נכון. לי מזמן הדעה שהמקום בו צריך לחפש את הצפרדע הזאת בנחלים צפונית לחולה, כלומר אצלכם, רציתי לעשות זאת מזמן, אבל ולא הבאתי את הדף השני כדי להשאיר את זה ברמה הזאת. בכל מקרה, מאמצים בהחלט לחפש, בהחלט היו. יורם, אתה גם השתתפת בכאלה, גם אני השתתפתי בכאלה, כמובן בדור הבא, חיפשתי יחד עם מנסון, ולא מצאו, ולא מצאו, ולא מצאו, ולא מצאו, עד שמצאו. אז אורלי כבר דיברה על סימני היכר, צבע גחון, כאשר הדגם הזה, אבל צריך לדעת שהוא מופיע גם בצעירים צעירים, אוקיי? זה לא משהו שהוא מופיע יותר מאוחר, כשהם נולדים, אני אומר שם את זה במרכאות כפולות, כי אנחנו לא בטוחים שאנחנו יודעים איך הם נולדים, הדגם כבר ישנו, ודבר שני, הוא ייחודי לכל פרט. אני אראה את זה עוד מעט, אבל לכל פרט הנקודות מסודרות אחרת, וכמו שאני אראה לכם עוד מעט, אנחנו משתמשים בזה לזיהוי. צבע גב כהה עם כתמים חלודיים, הקמת שאורלי דיברה עליו, אולי עכשיו אתם יכולים לראות אותו פה כאן יותר בגלו, באופן יותר בולט. דו פרצופיות מינית לא הפוכה, זאת אומרת, כאן דו פרצופיות מינית ישרה, זכרים גדולים באופן מובהק מנקבות, אגב אופייני לכל הדיסקוגלוסוסים. אוקיי? ולזכורים הבוגרים יש יבלת קהל ליד הבוין של הגפיים הקדמיות, והגפיים האחוריות מפותחות ביותר. הסבירו לי שבדיסקוגלוסידה או בדיסקוגלוסוס זה בגלל קרבות אלימים של הזכרים על הנקבות. זה התמונות שמדלסון צילם, זה התמונות שאני צילמתי מפרט מספר 1, אותו פרט מפורסם. צריך להזכיר עוד דבר במאמר מוסגר, באוקטובר 2009 היה מטייל בשם הראל, ברח לי השם משפחה שלו, שטייל בחולה על שביל המבקרים בשמורה, וראה על שביל הבטון, הוא ראה צפרדע, והוא צילם אותה, ובזה זה נגמר. אחרי שהצפרדע, שהגולשון התגלה, הוא שלח לנו את התמונות, זה היה הגולשון. זאת אומרת, אמור מעטה שהגולשון הראשון התגלה ב-2009, אבל אפילו הוא לא ידע שהוא כזה בשלב הוא. אוקיי? איפה אנחנו עומדים עכשיו? אז דיברנו על הפרט, ואורלי הזכירה שאחרי כן היה גם הפרט מספר 2, אבל עד כה תיעדנו 35 פרטים. אוקיי? היום אנחנו עומדים, או נכון לפני חודש, כשבינה חזרה לגרמניה, אנחנו עומדים על 35 פרטים, 11 פרטים בשנה הראשונה, רק 3 פרטים בשנה השנייה, בעיקר כי היו לנו בעיות עם אישורים לדיגום וכדומה, ו-21 פרטים בשנה האחרונה. תשימו לב שהשנה האחרונה הייתה שנה גרועה מאוד לדו חיים. אוקיי? הפרטים, כל הפרטים שאנחנו לוחדים אותם, אנחנו מודדים אותם, שוקלים אותם, מצלמים אותם, גם מהצד הבטני וגם מהצד הגבי, וזה לצורך זיהוי אינדיבידואלי, ואפשר פה, אפילו בעין בלתי מה שנקרא, אפשר לראות דגמים שונים של הסידור של הנקודות על הבטן, אפשר לראות את זה כאן, פה יש את השורה הזאת, השורה הזאת לא בדיוק מופעה פה, או הסידור באזור הזה וכדומה, וכשאנחנו מכניסים, סורקים את התמונה או מכניסים אותה לתוכנת מחשב, אפשר
לקבל ממש מספר זיהוי של של הפרטים. זה שונה מפרט לפרט, וכשבדקנו פרטים בבדיקה חוזרת, אתה מקבל את אותו מספר זיהוי. בקיצור, זה אמין לחלוטין, כמו טביעת אצבעות, ואז לא צריך לסמן אותם בשיטות סימון אחרות, למרות שכמו שאמר, כמו שכבר אורלי סיפרה לכם, הם תורמים קצת רקמה. אנחנו באמת לוקחים דגימות של DNA על ידי קיטום של קצה אצבע. תשימו לב, זה לא טו קליפינג, אלא זה נקרא טו טיפינג, ולוקחים חתיכה רק של קצה האצבע הארוכה. לפעמים קורה, טליה אפילו זוכרת מקרה כזה, שהגולשון קצת זז, ואז זה קצת, הדיגום הוא קצת יותר עמוק, אבל ברוב המקרים, או הקיטום הוא קצת יותר עמוק, אבל ברוב המקרים זה קיטום של ממש חתיכה קטנה מאוד של הדבר הזה. אוקיי? לקחנו ובדקנו, אבל אנחנו ממשיכים עדיין לקחת דגימות רוק וגם סוואבס, דגימות של ריריות מהאור. עם דגימות הרוק יש לנו בעיה, כי הם לא פותחים את הפה. וכדי לשכנע אותם בעדינות רבה לפתוח את הפה, זה מאמץ די גדול, והרבה פעמים אנחנו פוצעים אותם בפה הרבה יותר מאשר הפציעה בקיטום של האצבע, ולכן אנחנו די אמביוולנטים לגבי השיטה הזאת. פשוט בניגוד להרבה דוחאים אחרים, ועבדתי עם אחרים, עם מינים אחרים, פה הם ממש סרבנים בפתיחת פה, וזה מאוד קשה. ואורלי עשתה את הבדיקות, בדיקות סוואב, בדגימות סוואב, קיבלנו מעט מאוד DNA אם בכלל. אז שתי השיטות הפחות פולשניות לכאורה, הן בהחלט בעייתיות מבחינתנו, ומתוך נתוני ה-DNA אפשר לחשב גודל אוכלוסייה אפקטיבי, אוקיי? כאשר, כולם יודעים מה זה גודל אוכלוסייה אפקטיבי? בשתי המילים, בצורה הכי פשוטה זה מספר הפרטים המתרבים, אבל מכיוון שלא בטוח שכולם מתרבים באותה עוצמה, אז אפשר להגיד את זה שזה גודל אוכלוסייה או מספר הפרטים המתרבים, אם כולם היו מתרבים בעוצמה שווה, פחות או יותר זה הגדרה כזאת. וכמובן הנתונים של ה-DNA היו רכיב עיקרי של אותה קביעה שאורלי סיפרה לכם ואני לא אכנס אליה. זה שוב, זה המאמר שלנו שנבחר באותו שבוע להיות paper of the week, וכמו שאורלי אמרה, קיבל חשיפה ענקית בעולם, ברמה של סדר גודל של 450 כלי תקשורת בכל העולם שדיווחו על הממצא הזה בפיליפינים, בשבילך גם בתאילנד ובכל מיני מקומות אחרים בדרום אמריקה, בפראבדה, על הארם. היה מעניין מאוד לקרוא מה על הארם סיפר על זה, אבל זה למקום אחר. אנחנו עובדים כרגע בשיתוף עם חוקר ספרדי על פיתוח של ספרייה של מיקרוסטליטים, כדי שיתאפשר לנו לעשות את מה שאתה הצעת לעשות. והנתונים, כמו שאמרנו, ילמדו גם לרמת קרבה המשפחתית בין פרטים באוכלוסייה הנוכחית. בין הפרטים שתועדו היו 12 סכרים, רק 3 נקבות, עד היום מצאנו רק 3 נקבות, ו-21 פרטים היו צעירים, וזה למעשה התרומה העיקרית של השנה הנוכחית. בשנה הנוכחית מצאנו בעיקר צעירים. תכף אני אראה לכם נתונים על גודל, אבל שתבינו, צעירים זה פרט שהגודל שלו הוא 16 מילימטר או 15 מילימטר, והמשקל שלו הוא 0.6 גרם. יאנג בייביז, מה שנקרא. אוקיי? רק 2 פרטים היו בפעילות יומית. הראשון זה היה פרט שצולם על ידי המטייל, והשני זה הפרט שיורם מצא. מאז לא מצאנו אף פרט בזמן פעילות יומית, ואגב גם לילית. כל שאר 33 פרטים נמצאו חבויים, וכל 33 הפרטים נמצאו ביבשה. לא מצאנו אף פרט במים. אוקיי? 4 פרטים נמצאו מתים, 3 עקב טריפה על ידי עופות מים, כנראה לבן חזה, הוא האויב העיקרי, והרביעי עקב תאונה, מה שנקרא תאונה מציירת. אגב, חקלאי סידר ערימה של בולי עץ אצלו בחצר, אחד מבולי העץ
נפל לו מהיד, וכשהוא הרים אותו היה מתחת פרט, תפרדע מאוחה, אחת מהשלוש נקבות שגילינו, אוקיי? חבל מאוד, כולנו הצטערנו, אבל לפחות הוא אסף אותו, העביר לרשות, והגיע אלינו, והוא ימצא את מקומו במוזיאון. שנייה. עוד לא דיברתי על התפוצה. היה לנו גם ארבעה מקרים של יחידות חוזרות של פרטים בוגרים, כאשר אם אני אדבר על צעירים, אז פה אנחנו רואים יותר יחידות חוזרות. כמובן שאנחנו בינתיים לא יכולים לעשות הערכה מבוססת של האוכלוסייה בשיטה של סימון ולכידה חוזרת, ואנחנו מנסים להשתמש גם באנליזה של קולות להערכת גודל אוכלוסייה. זה כמובן עם הרשות, כשמי שמוביל את זה ברשות זה נועם לידר, והצוות בעזרת הצוות של השמורה, שמשתף פעולה באופן נפלא ועוזר לנו בצורה ממש משמעותית בכל המחקר. ואנחנו מצפים לקבל הערכה של גודל אוכלוסייה אפקטיבי מתוך הנתונים של ה-DNA, מתוך הגודל של המדגם שיש לנו כעת, זה בערך 30 פרטים שיש לנו נתונים של DNA עליהם, זה מספר שמתקרב לאפשר לנו לעשות הערכה כזאת, אבל הערכה מצריכה ספריית מיקרוסטליטים. כאן הנתונים של רגרסיה של האורך והמשקל שלהם, אתם יכולים לראות, יש לנו התאמה טובה מאוד. אלה, ארבעת הפרטים האלה, זה הפרטים הגדולים, כולם סחרים. זה הפרט של ה-84 מילימטר שאורלי הזכירה, ואתם רואים את הריכוז הגדול של פרטים קטנים שיש לנו השנה, ומשקל הגיע בערך ל... למה כתבתי הנקבות? זה משקל כל הפרטים. זה עד 85 גרם. אבל יש לנו פרטים באורך של 16 מילימטר ומשקל של חצי גרם. אז ממש לשאלה, להערה שלך, עד למעשה פברואר 2013, כל הפרטים נמצאו בשמורה באזור הסדוק. אוקיי? כל הפרטים נמצאו בשמורה באזור הסדוק. ובפברואר 2013 קיבלנו את הדיווח על אותו פרט מחוץ לשמורה, הוא היה הראשון שנמצא מחוץ לשמורה, ביישוב סמוך, בכוונה אני לא אומר, כי זה לא מוגן על ידי, אוקיי. ב-2014, 19 מתוך 21 הפרטים תועדו בתחומי היישוב ולא בתחומי השמורה, וסקרים מפורטים שהתבצעו במקומות אחרים, במקחולה, כולל בהצעות של מנדלסון, לא גילו בינתיים פרטים בשום מקום אחר. השתדלנו למצוא מקומות שיש להם אותו סוג של בית גידול, ולא גילו. אז הנה, אורלי הראתה את בית הגידול קודם, כאן אתם יכולים לראות שוב, מישהו רואה את הגולשון פה? קצת קשה, אבל יש, והנה קצת יותר מקרוב, אפשר לראות כמה זה משתלב יפה בצבע של הסביבה, כאשר אנחנו מדברים על בית הגידול היבשתי שבו מצאנו את הצעירים, זה צמחייה יבשה בצידי תעלה, של מים, שוב אתם יכולים לראות צמחייה יבשה ונרכבת, ושם הם יושבים, כאשר בית הגידול האקואטי לא ברור, לא מצאנו בכלל פרטים, לא מצאנו הטלות ולא רושנים במים, כאשר הסדוק הוא אחד מהמקווה המים שהוא חשוד בתור מקווה מים שהם משתמשים בו, מצד שני זו התעלה, ושוב אנחנו יכולים לראות פה שני בתי גידול שונים, וכאן למעשה משתלבת, תצללב כנראה הגברת הנכבדה שיושבת כאן באחת השורות, שרון, כי אנחנו רוצים לנסות ולאפיין נוכחות של דו חיים במקווה מים על ידי DNA סביבתי. בשיטה הזאת למעשה עושים מיצוי של DNA מהמים, ומה שיש במים עובר הגברה. אפשר לעשות את זה ב-second generation, ואפשר לעשות את זה גם על ידי real-time PCR, ואז אנחנו יכולים למצוא שיירים של DNA במים, אם היה בתוכם הגולשון במשך השבועיים האחרונים. זו שיטה חלוצית, אין בה הרבה ניסיון בעולם, העלויות של השיטה הן לא קטנות, ולכן לוקח לנו קצת זמן, אבל אנחנו מתכוננים לעשות את זה. גם התחלנו לנסות ולמשדר פרטים, אפשר למשדר פרטים במשדרים מיוחדים ל-DNA, עוד לא עברתי את 4 דקות, 2, בסדר, אני בסדר, אוקיי?
רכשנו את המשדרים המתאימים, אבל בגלל שהשנה לא מצאנו פרטים גדולים, ואנחנו נשים משדרים רק על פרטים גדולים, אז הצלחנו למשדר רק פרט אחד, והנתונים שהתקבלו מהפרט הזה הראו שהוא לא זז הרבה, אוקיי? במשך חודש וחצי שהוא היה ממושדר, הוא זז פעם 5 מטר לצד אחד, כמה מטרים לצד שני, ובסוף הוא איבד את המשדר ואנחנו איבדנו אותו. לאן אנחנו הולכים? אנחנו נמשיך לעשות סקרי תפוצה, למרות שכמו שאמרתי, זה נותן לנו מעט מאוד תוצאות חיוביות, אבל גם תוצאות שליליות הן בהחלט תוצאות. אנחנו בהחלט מתכוונים לעשות הערכה של גודל אוכלוסיות, וזה מתוך נתוני לחידה חוזרת. אנחנו נמשיך עם האפיון הגנטי תוך תקווה לעשות הערכה של גודל אוכלוסייה מתרבה. אנחנו נבחן את היכולת להעריך אוכלוסייה על פי קולות, אבל רבותיי, אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו לא יודעים אם המין הזה בכלל עושה קולות. וזו שאלה. אז היום למעשה מה שקורה זה שמקליטים את כל הקולות ומנסים לראות אולי יש משהו שדומה. אבל עד שלא יהיה לנו דגם של קול שאותו נוכל לזהות ולנסות לסנן אותו, אנחנו די בבעיה בעניין הזה. אנחנו מאפיינים, מנסים לאפיין את ההתפתחות הלבלית, וכאן ציון לא לשבח למוזיאון, כי מנדלסון, למוזיאון בירושלים, כי מנדלסון ושטייניץ תיארו גם שני ראשנים. אבל הראשנים האלה, אף אחד לא יודע איפה הם. הם הביאו אותם למוזיאון, ומאז נעלמו עקבותם. עכשיו, למה אנחנו בבעיה עם זה? כי הפרט הכי מאפיין של ראשנים, של דיסקוגלוסידה או אליטידה, זה אופרקולום פה ולא בצד. מנדלסון ושטייניץ לא אומרים על זה מילה. שימו לב, הפרט הכי בולט ולא מוזכר בכלל בתיאור של הראשנים. ולעומת זאת, אם תיקחו את התיאור של הראשנים ותנסו להתאים אותו לראשנים של צפרדי הנחלים, זה מתאים. זה די מתאים. אז אנחנו בבעיה, אנחנו לא יודעים. אני לא אומר כלום, אנחנו רק שמים איזשהו סימן שאלה, האם הפרט הזה בכלל מתרבה במים. לא בטוח. ובמהלך האבולוציה של דו-חיים, היו לא מעט מינים שלא, שבחרו לא להתרבות במים. לא יודעים כלום. אני לא יכול להגיד יותר ממה שאמרתי עד עכשיו, חוץ מאשר להעלות איזשהו קו קטן של ספק. וכמובן, סקר לאפיון בית הגידול האקוואטי בשיטות של DNA סביבתי, שאמרתי שאנחנו מנסים להרים את הכפפה הזאת גם. תודה רבה לכולכם על ההקשבה. פה אנחנו נמצאים. בסדר. יש לך זמן לשאלות? האמת שלא. לא. טוב, אז מי שרוצה בכל זאת... אתה יודע מה הזמן לשאלה קצרה? כי אנחנו צריכים להתאים פה... שאלה קצרה. כן, מיכאל. איך החמדתם את המשדר? יש היום רצועות מיוחדות שפותחו במיוחד לדו-חיים, וכשאמרתי שאני עושה את זה רק על פרטים בוגרים וכדומה, זה אחרי ש... עשינו את זה מאוד מאוד בזהירות, ויותר מזה, לפני שהתחלנו עם הגולשונים, שמנו על כמה פרטים של צפרדי הנחלים, כדי לראות שזה באמת לא גורם נזק, כי אנחנו בחרדת קודש אמיתית עושים את כל מה שאנחנו עושים. כן. לא, עוד לא. עוד לא. אנחנו בנקיטת חפץ, סדר גודל שגרמה מאות פרטים. אבל זה...